הייתי עם טלי בארץ ההפך. ארץ ההפך היא ארץ פלאות. ופה נגלה לכם טפח מכל הדברים שזכינו לראות. ראינו שם דג הנקרא דג גמל, מפני שהוא גם דג, גם גמל. פוסע במים, שוחה במדבר, זנבו בשמיים, ראשו בנהר. ובעל גוונון הוא, והולך לגנון הוא, ושר וצורח רק מיהו ומיהו, ואין איש שם יודע מי הוא ומה הוא. עוד שם היה הענק הקטן, וגולם פיקח, ותוכי שתקן, וחתול הנובח, וגמל הפורח. וכיפה אדומה שכתפה ברגליים תותי אדמה משיחי השמיים. אומרים שאותם גרגירים ערבים הם פשוט כוכבים. אך מה החידוש פה? ומה כאן הפלא? אנחנו ראינו דברים שכאלה. אצלנו בשיר זה מובן מאליו. פה כוכב הוא גרגר, וגרגר הוא כוכב. אנחנו ידענו, אנחנו ראינו, אנחנו בארץ ההפך היינו, בארץ ההפך היינו היום, וזהו רק טפח מכל החלום.